להנציח שם של חבר, אבל הדרך שלנו בצופי ים היא סירה. בסירה שלנו מפליגים בקבוצה, אנו לומדים לעבוד כצוות, לוותר, לעזור, לעבוד בתיאום, ובהמשך הדרך שלנו מתבגרים והופכים למדריכים לפקד ולהעניק קבוצה חדשה של חניכים. אין לי ספק שסירה על שם אסף תדע להעביר ערכים אלו אשר אנו קיבלנו בילדותנו. מה שאנחנו מנסים להנחיל מהמורשת של אסף זה החינוך, זה העזרה לזולת, זה האכפתיות לכל דבר, זה לרדת לפרטים, להתייחס לכל אחד, להיות ישר, לתת, ולעשות הכל בשקט ובצנעה. אבא, זיכרונו לברכה, היה חולה, ותקופת הילדות עברה בצל המחלה שלו, עד שהוא נפטר כשאסף היה בגיל 10. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. תפקיד חשוב במיוחד ב10 שנות חיי מילא אבי היקר אליהו זיכרונו לברכה. התווה ויצק בי את יסודות החיים אשר היו כנר לרגליו. יושר, כנות, הבנת הזולת ואהבת המולדת. בחנוכה 85 הייתי הורה מלווה לטיול בר מצווה של צופי ים יפו. ככה ירדנו לאילת, שם הכרתי איתנו, ושם התחיל הקשר איתנו, למעשה בזכות אסף. אסף שמח שנכנסתי אליו הביתה. אחד הילדים אמר לו, אבא שלך הגיע הביתה קודם. ואז הוא בא הביתה והוא אומר, אתם יודעים מה, הם חושבים שאתה אבא שלי, אז אתה אבא שלי. אסף למעשה התגייס לצופי ים ביפו מכיתה ו'. כבר בכיתה ט' הוא הפך להיות מפקד סירה, ויכול היה לצאת לים עם קבוצה בת 10 חניכים באחריות מלאה. טקס הסיום של התיכון, אומרים, תלמיד מצטיין במחזור, אסף אסולין. ואנחנו שואלים אותו, ידעת ולא אמרת? אז הוא אומר, באמת שלא ידעתי. הוא אהב את הצבא, היה לו את הניצוץ הזה של הצבא והוא היה מורעל. טירונות יחידה, אחרי מסע של 40 קילומטר, אנשים בכו דמעות בסוף המסע. אחד המפקדים אומר, צריך להשאיר כאן שמירה. אסף אומר, חבר'ה, לכו לאכול, אני פה אשמור. כמפקד לעתיד וכאדם שיודע לתת דוגמה אישית, הוא ידע שזה התפקיד שלו. יציאה לדרום אמריקה נועדה בעצם לבחון את הדברים ולראות אם באמת הוא רוצה להמשיך בצבא או לא. עוד חוזר הניגון שזנחת לשווא והדרך עודנה נפקחת לאורך. הוא טייל עם אח שלי הגדול ניר בדרום אמריקה. שמעתי את השם אסף אסולין. שם מ"פ וכאלה, ואני התלהבתי כמו כל מושבניקית טיפוסית. חזר לארץ, וזהו, זה היה בעצם פעם ראשונה שאני ראיתי את אסף במציאות, והוא ענה על כל הציפיות. זאת אומרת, הפנטזיה התגשמה. באותה תקופה אני הייתי ראש מטה פיקוד מרכז. הימים, ימים קשים, אינתיפאדה, הרוגים, פצועים. הגעתי לפלוגה שישבה בתוך מחנה הפליטים אל-ערום ובבית עומר. גיליתי מפקד למופת. ראיתי את הצניעות שלו, את השקט, איך הוא משרה ביטחון על סביבותיו. ואמרתי בערך ככה, אם הייתי רוצה בספר תורת הקרב להכניס איך צריכה להיראות פלוגה בצבא ההגנה לישראל, הייתי לוקח את הפלוגה של אסף ואת אסף כמ"פ ומשבץ בדיוק את מה שאני ראיתי שם. ראיתי איך החיילים שלו מביטים עליו. כזה מבט של חיילים וקשב מול המ"פ שלהם, בהרבה מקומות לא ראיתי. הוא תרם לחיילים, דרך העוזרים שלו, הוא נתן להם כספים לשים לחיילים. אסף הוביל את יחידתו בשגרה ובלחימה אט-אט במעלה הדרך. הוא היה פונה אליי מעת לעת, אביב, אני מקווה שאינני מפריע,
אבל שמעתי שיש מבצע בגזרה שכנה. אפשר לבדוק אם נוכל לקחת בו חלק? אין דבר כמו מפקד יוזם ונחוש המבקש פעילות מבצעית נוספת. כך נהג אסף. ואז אני התחלתי ללמוד בבן גוריון, וניר גם למד. היינו בניין ליד בניין. הוא אמר לי יום אחד שאסף מגיע לשבת. רצתי לקנות את החולצה הכי יפה. הוא אמר לי, מצחיקה, כאילו, באתי להתחיל איתך. הוא היה כל כך נבוך מזה, שהגבה השמאלית שלו התחילה לרעוד ברמות היסטריות, והוא כל כך גדול היה. והוא פשוט לא יכול היה לדבר, זה היה כל כך מצחיק. והוא אמר, זה בסדר מבחינתך? אמרתי לו, ברור. הנה באים ימים של שקט. מפה בעצם הקשר שלנו התחיל, הקשר של אני ואסף ביחד. אבא שלי, אני לא אשכח שהוא אמר לי, אל תתעסקי עם אנשי צבא. אמרתי לו, בסדר, מה נראה לך? אני יודעת את ההשלכות וכאלה. ביולי 2000 נערך יום זיכרון לזכר 4 מ"פים שנהרגו במשך 1.5 שנה בלבנון. הוא הביא את הפלוגה שלו, וביחד עם הפלוגה שלו הוא הביא לאחת האימהות יומן של הבן שלה שנהרג ב-93. הבא? בבקשה. נורא מרגש. בטח, מה זה? שלכם, מה שאפשר. אין לנו כלום כזה. אין לנו כלום כזה. זה המעט שאני יכולתי לעשות. כל מה שהוא עשה הוא השתדל ליהנות ממנו עד תום. הוא חי כל יום כאילו זה היום האחרון שלו. האופטימיות והחיוך זה מה שאפיין את אסף. היה לו קטע שהוא רצה שכולם יהיו מאושרים. גם אנשים שהוא לא הכיר. אפילו היה חשוב שכל מה שהוא רואה, אם מישהו רע לו או לא בסדר, אז הוא ישר יגרום לו לחייך. זה בעיקר העניין של השקט שלו, של להמתין בסבלנות. כולם מדברים, אז זה עולה, ואז יש את הירידה, אז אסף נכנס, עושה סדר בדברים וממשיכים הלאה. זוגות, מצא זוגות, מביט אל השמיים. אחרי 2 בערך, בא אליי עם רשימה של יעדים באירופה, והוא אמר לי, תבחרי. אז אמרנו ביחד, פריז. הגענו לאייפל, למגדל, ושם בעצם הייתה הצעת נישואים. ברור שאמרתי כן. אסף וענת קבעו תאריך של 19/9 להתחתן. חיכו פשוט להגיע לזה ילדים, וכמו כל זוג צעיר שרוצה להתחיל את הדרך ולהמשיך אותה ביחד. הוא חזר לפלחן שהתחילה הלוחמה בחומת מגן, והוא צלצל להודיע לנו שהוא מתנדב. אז אמרתי, אבל יש מ"פ בפלחן, אז הוא אומר, אני יוצא כחייל. אין לי ספק שהוא היה מגיע לתפקידים מאוד בכירים בצבא. אסף היה אדם מאוד חברי, ומאוד רגיש כלפי הסובבים אותו. הרגישות, הדבקות במטרה שהוא שם, והנכונות לשלם מחיר. זה הדבר שמאוד אפיין את אסף. כשנודע לי שאסף נמצא עם הלוחמים בקסבה, בשכם, למרות שהוא לא בתפקיד, זה לא הפתיע אותי. העניין הזה שהדוגמה האישית בער לו בעצמות. ואני מאוד יכול להבין את הרצון של אסף להימצא בראש החיילים. סוף סוף הולכים ליישם את הייעוד העיקרי של היחידה הזאת, הלחימה האמיתית, והוא לא יהיה שם. שלום לכם. היום ה-12 של מבצע חומת מגן הוא גם הקשה ביותר. 13 חיילי צה"ל נהרגו במחנה הפליטים ג'נין, חייל אחד נהרג בשכם. עד כה הותר לפרסום רק שמו של הקצין שנהרג בפעילות המבצעית בשכם. זה רב סרן אסף אסולין, בן 30 מתל אביב. נבדקת אפשרות שהוא נפגע מירי כוחותינו. וזה עולם יפה ממש, וזה מזרח תיכון חדש. אח שלי יקר, אתה בינתיים הנפש הכי יפה שהכרתי. והעיניים הכי עמוקות שראיתי.
ידעת לתת ולאהוב כל אדם בצורה הכי אמיתית, נקייה מכל שיקול המחשבה. זה יצר את כוח המשיכה העצום של אהבת כולם אליך. אח שלי אהוב, אני כבר מתגעגע נורא לארוחות ערב שבת משפחתיות ממחיצתך. דברים מתוך קטע שהיה תלוי על מעל מיטתו של אסף. העושר הוא דרך, לא גורל. תעבוד כאילו אתה לא זקוק לכסף. תאהב כאילו אף פעם לא פגעו בך. ותרקוד כאילו שאף אחד לא רואה אותך. מי שהכיר אותו הרוויח, מי שלא גם הרוויח וגם הפסיד. כי הוא הפסיד שלא הכיר בן אדם כזה. הוא הרוויח כי אין לו את הכאב הזה. אין כמו יפו בלילות, אלה הם חיינו בזמן האחרון. חניון ואמפיתיאטרון נוף איילון על שם רב סרן אסף אסולין, לוחם וקצין מצטיין בצנחנים. ולילה טוב תקווה. אני מאמינה שאם הוא יושב ורואה אותנו, זה נורא רוצה לראות אותנו. ממשיכים לחיות. מן סופה היא שיר של רוח, איזו מנגינה יש לה תקווה, איך קוראים לאהבה שלי, לאהבה שלך. ערב טוב ייאוש, לילה טוב תקווה, מי הבא בתור ומי בתור הבא.